נרגשים. בואי שלי, בואי. עומר בבית. עומר בבית. באמת עומר בבית. בשבוע שעבר הוא יודע שקראתי לו בטעות מלכה? הוא על יד כולם? עוזר, בטעות. כן, זה היה מאוד מרגש גם לבקש מהטייס שיעבור פה מעל, וראינו את כל הכיסאות שחנה מחזיקה בראש. וואו, וואו. הטייס דרך אגב זה אח של רומי גונן, אז היה בכלל איזשהו מעגל מטורף שהוא קיבל אותנו. נכון, כל שבוע, כבר 500 ימים, אנחנו אומרים לכם תודה. והתודה הזאת היא לא סתם להגיד תודה. תודה, תודה. זה תודה כי באמת הרגשנו שכולכם פה איתנו. אתם באמת איתנו. אז קודם כל תודה לכם, ומגיע את כל המחיאות כפיים לכם, קודם כל לכם שעמדתם פה איתנו כל הימים האלה בקושי, במתחים, גם ברגעים המצחיקים, ופשוט הייתם איתנו עם כל הלב כדי להחזיר את החטופים ואת עומר, ועומר חזר הביתה. ולא יודע אם שמעתם, אני אמרתי שמשימת חיינו הושלמה. אני לא חושב שיש משימה יותר גדולה מזה. התגרו אותנו מאוד. אבל כמו שגם אמרתי, המשימה הלאומית עדיין לא הושלמה. ואני רואה פה תמונות של מירן, ואני רואה פה תמונות של אלקנה, ואנחנו כמובן, נכון, אנחנו כמובן צריכים להחזיר את כולם. אתמול כבר חזרתי למטה כדי להמשיך לעזור ולהביא את כולם. וכל אחד שחוזר זה נותן לנו עוד ועוד אנרגיה כדי להחזיר את כולם. ואומרון כשהוא יראה אתכם אז הוא יספר. אבל הוא פשוט, הוא כל כך היה נרגש שאמרנו לו שאנחנו באים עכשיו לעצרת בהרצליה, הוא היה כל כך נרגש, אז הוא אמר, תגיד להם גם תודה בשמי. אז כן חנה. כן חנה, יש עוד כמה ימים קרים, לא נורא, אבל אנחנו נמשיך. כן. אז באמת תודה רבה על כל התקופה שהייתם איתנו פה, ואנחנו נמשיך. ביום חמישי הוא בא להגיד לנו גם תודה. ודני המתוק הזה שאנחנו איתו כל הימים, ובעזרת השם גם אומרים יחזור, וכולם יחזור. ואנחנו שומעים שהצוות של המשא ומתן נוסע לקהיר כדי להמשיך להחזיר חטופים כבר ביום שבת הקרובה, ואנחנו מאוד מקווים שזה יקרה, ובקרוב אנחנו בטח נעשה פה איזשהו אירוע. אז תודה רבה. אני עדיין לא קיבלתי את רשות הדיבור, אבל לקחתי אותה, כי אני נמצא עם הצמד הזה כבר מעל ל-16 חודשים. פעם ראשונה שפגשתי את שלי, זה היה על ספסל, בשדרות שאול המלך. יש לנו את התמונה הזאת.
מתרפקת עליי ובוכה. זה היה מרגש. החזקת דגל ישראל. ואני לא ראיתי את הזוג הזה שמח. לא רואה אותם צוחקים. והיום שאני רואה אותם שמחים וצוחקים, יש לי רק בקשה אחת. תתנשקו לפני הקהל הזה. קדימה. אני גם אשמח לומר. אז קודם כל, נכון שאנחנו בשמחה גדולה, אבל זה כאילו הכל מתערבב ביחד, ושבו אלינו הלילה עוד חטופים שנרצחו, והכאב הוא גדול מאוד, כי זה משפחות שהם חלק מאיתנו, וזה מתערבב ביחד ומורכב מאוד. אז יהי זכרם ברוך של החטופים הנרצחים ששבו השבוע. אז אני אגיד שנולד לי ילד, נולד לנו ילד ב-22 לשני, והוא בן 22. ראיתם איזה מטורף? מזל טוב. תודה, תודה, תודה. ואני אגיד שזה... נולד לך ילד בלי צירים. בלי צירים. גם קודם, לא, דווקא אני אגיד שאת עומר ילדתי בקיסרי, אבל הפעם היו צירים, אלוהים שיעזור, ועזר, עזר, ברוך השם, עזר. וזה היה כמו באמת כשהתינוק נולד, שהילדים שלי נולדו, אז הוא יצא משבי החמאס, והחיוך היה, והאושר, והבכי מטורף. ואז יש את הלילה הראשון, שדואגים איך הוא ישן, וזה היה ממש כמו הלילה הראשון כשהוא היה תינוק. אז הוא ישן במיטה, ואני שמתי קורסה כזאת לידו, והחזקתי לו את היד, וראיתי איך הוא נושם. הוא ישן כמו תינוק, ברוך השם. כל הלילה לא הסכמתי לעצום את העיניים, רק לראות איך הילד שלי ישן. ואחר כך לשמוע אותו, לראות את החיוך שלו, להיות מאושרת מלראות את החיוך של עומר, והוא נכנס למקלחת והוא שר בקולי קולות, ואני ברוך השם, ברוך השם, לשמוע אותו שר בקולי קולות. וכל דבר קטן כזה, זה כאילו באמת כמו הצעדים הקטנים של ילד שנולד. והוא באמת צריך ללמוד עכשיו לצעוד צעדים חדשים, כי עומר לא מבין מה קרה פה. כאילו, הוא ראה את העם יוצא ומבקש את החטופים וזה, אבל הוא לא מבין שכולם מכירים אותו, וכולם אוהבים אותו, וכולם... אז בצעדים קטנים. אני אגיד שלי היה ברור שעומר חוזר, לא היה לי שום ספק. ואני רוצה לשתף שכל בוקר, כשהייתי נכנסת לחדר של עומר, וסיפרתי לכם את זה כבר, כל בוקר הייתי אומרת לו, בוקר טוב חיים של אמא, ואני יודעת שאתה חזק וזה, אבל מה שעוד הייתי עושה, זה לעומר יש בחדר ספר תורה, שאחרי שהוא היה בחדר של איתי, הוא עבר לחדר של עומר, וכל בוקר, אחרי שהייתי מתפללת, אז הייתי עומדת מול הספר תורה, והייתי אומרת שמע ישראל, ואחרי זה הייתי קוראת מזמור לתודה. מזמור לתודה, על זה שעומר כבר בבית. אז אני רוצה לא פעם אחרונה, אני לא אגיד את זה פעם אחרונה, אבל אני רוצה להגיד את זה כאן, את מזמור לתודה, כי הייתי אומרת מזמור לתודה, ואז הייתי אומרת, תודה בורא עולם שהשבת לי את עומר הביתה, חי, בריא ושלם.
אז מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו. תודה בורא עולם שהשבת לי את עומר הביתה, חי, בריא ושלם בגופו ובנפשו. וזה אושר גדול, וזה אושר גדול מאוד, וכמו שמלכי אמר, אנחנו לא נפסיק לרגע, כי אנחנו יודעים עכשיו יותר כמה זה היה לנו ברור תמיד, אבל פתאום להרגיש את זה ממש, אז אנחנו מבינים עד כמה זה חשוב שיחזירו את כולם, שכל ההורים יזכו לחיבוק הזה של הילדים שלהם, של ההורים, האבות הזה, שכולם יזכו לחיבוק הזה, ושנתחיל בשיקום שלנו כמשפחה פרטית ושלנו כעם, כי העם הזה משווע כבר לנשום אוויר בחופשיות ולשמוח בשמחה באמת. אז חייבים להמשיך ולהשיב את כולם הביתה, ואנחנו פה בשביל לדאוג שזה הולך לקרות. ודבר אחרון שאני רוצה באמת להודות, אז קודם כל לכם באמת שהייתם פה כל שבוע ועדיין מגיעים לתמוך ולאהוב ולחבק ולעודד ובאמת לתת לנו כוח לעשות את זה שבוע אחרי שבוע. תודה למלאכיות של כוח שם טוב. יש פה כמה מלאכיות, באמת שבלעדיכן הפכתם את זה ליותר יותר לא קל, אני לא יודעת להגיד קל, אבל קצת יותר נעים, קצת יותר אז לחנה עוטף ומחבק, ואז לחנה שהיא משוגעת, שאף אחד בשום מקום בארץ לא חסם, החליט שהוא חוסם כיכר ומפרץ חנייה, וכן, ולאמילי ויעל, לאמילי על מדבקות ועל זה ועל כל ההדפסות, וליעל על החלות המדהימות שהכינה כל שבת, ועל האוכל שנשים שאני לא מכירה, שיעל ואמילי בדרך כלל, וגם תמר לפעמים הביאה לנו, ותמר שכל הזמן הייתה שם בשביל לחבק ולחזק ורחלי על הצילומים שתיעדה את כל הדבר הזה, וענת, איפה ענת? ענת, כן, ענת, על תמיד המילים המדויקות ובאמת הפוגעות. וכן, אז תודה לכל כוח שם טוב על החיבוק הזה. וואו, התברכנו, באמת שהתברכנו באנשים טובים לאורך כל הדרך הזאת. תודה, אני אוהבת אתכם, באמת שאני אוהבת אתכם. תודה רבה.